שלום עדנה, נעים מאוד, שמי רחל, ואני כאן כדי להדריך אותך כיצד לפתוח חשבון חדש בפייסבוק. תגלי מיד שזה ניתן לביצוע בקלי קלות. אז בואי נתחיל. נעבור שלב שלב. נתחיל עם פתיחת הדפדפן. בדף החיפוש של גוגל, הקלידי את המילה פייסבוק. לחצי על השורה הראשונה שעולה בחיפוש שהיא פייסבוק רישום חשבון. כעת מופיע דף עם הכיתוב צור חשבון חדש. נתחיל עם מילוי הפרטים הנדרשים. את שמך הפרטי, שם משפחתך, בשורה השנייה יש אפשרות להכניס את מספר טלפון הנייד שלך או את כתובת הדואר האלקטרוני שלך. נכניס את כתובת הדואר האלקטרוני. ונזין אותה שוב לאימות. עלייך לבחור סיסמה שיש בה אותיות וספרות. הכניסי את הסיסמה שבחרת לשורה הרביעית. נזין את הפרטים של תאריך הלידה, נסמן את המין, זכר או נקבה, ונלחץ על צור חשבון. כרגע עדנה, שימי לב, עלה חלון שמבקש לאשר את כתובת הדואר שלך. עלייך ללחוץ על הריבוע הכחול שכתוב עליו התחבר אל ג'ימייל. כעת עלה חלון שכותרתו חשבון אחד כל גוגל. הגלידי בריבוע העליון הלבן את כתובת הדואר האלקטרוני שלך ולחצי על הריבוע הכחול עם המילה הבא. בחלון הבא הגלידי את סיסמת הדואר האלקטרוני שלך במקום בו רשומה המילה סיסמה ולחצי על הריבוע הכחול התחתון ייכנס. בחלון הבא שמופיע, פייסבוק רוצה לדעת מי אתה. לחצי בבקשה על אפשר, וברגע זה החשבון אושר, נהדר. לחצי על אישור, כאן בעצם מסתיים תהליך ההרשמה הפורמלי. כרגע מופיע לפנייך חלון עם הכיתוב שלב 1, עטרי את החברים שלך. נבחר לדלג בשלב זה על איתור החברים, נלחץ על הכפתור התחתון השמאלי עם הכיתוב הבא, ונלחץ על דלגי על השלב. מה שחשוב כרגע זה להעלות תמונת פרופיל שתעזור למכרים, חברים ובני משפחה לאתר ולזהות אותך בקלות. כעת עלה חלון עם הכותרת ברוכה הבאה לפייסבוק עדנה. תגלי את הדף לשלב 3, העלה תמונת פרופיל. בשלב זה ישנן שתי אפשרויות. בריבוע הירוק אוסף תמונה, שם נלחץ אם יש לך תמונה של עצמך שנמצאת בתיקייה במחשב. במידה ואין לך תמונה מן המוכן, ניתן לצלם אחת דרך האפשרות צלמי תמונה. נבחר כרגע באפשרות אוסף תמונה. נלחץ על הריבוע הירוק, נפתח חלון חדש, ובו ניכנס לתיקייה בה שמורות התמונות שלך במחשב. כעת עלייך לבחור את התמונה אותה את רוצה להעלות כתמונת פרופיל. ברגע שבחרת את התמונה, לחצי על הכפתור התחתון השמאלי עליו כתוב פתח. כעת התמונה עולה לדף הפייסבוק ומיד תראי אותה בריבוע בסעיף 3. יפה וכל הכבוד עדנה, הצלחנו להעלות תמונת פרופיל. הסתכלי בבקשה על התפריט העליון עם הרקע הכחול, שם תוכלי לראות את שמך ואת תמונתך בקטן. לחצי על שמך וזה יפתח לך דף חדש. ברוכה הבאה עדנה, זהו דף הבית שלך. כאן תוכלי לכתוב ולשתף את מכרייך בכל מה שתחפצי. כעת
בצידו הימני של המסך מופיע חלון עם כיתוב תמונת הרקע שלך. כדאי ומומלץ מאוד להוסיף תמונת רקע שעושה את הדף צבעוני ונעים לעין. לחצי על הכפתור אישור, ואז על הריבוע הימני אוסף תמונת נושא. תבחרי את האפשרות העלי תמונה, ויפתח חלון של תיקיית התמונות במחשב, בו עלייך לבחור תמונת רקע. לאחר הבחירה, לחצי על הכפתור הכחול השמאלי פתח. וכעת תמונת הרקע עולה. לחצי על הכפתור עם הכיתוב שמירת שינויים. כעת קופץ חלון קטן עם הכיתוב פרטי הרקע שלך. כרגע נדלג על שלב זה, אליו תוכלי לחזור בכל עת עם התפריט בצד ימין. אז לחצי בבקשה על דלגי, מיד עולה חלון קטן חדש. שתף את הסטטוס שלך. סטטוס עדנה הוא מה שאת מעוניינת לשתף עם חברייך, כדוגמת טקסט, תמונה, סרטון וכדומה. אז לחצי בבקשה על הכפתור הכחול אישור, ואת מוכנה כרגע לפרסם את הסטטוס הראשון. מזל טוב. עם כתיבת הטקסט הרצוי, את יכולה להוסיף פרצופון או סמל נחמד לסטטוס. עם לחיצה על הסמיילי בצד שמאל, הוסיפי אימוג'י, ייפתח לתפריט אימוג'ים שונים, ואת יכולה לפי מצב רוחך להוסיף אימוג'י לסטטוס. נבחר את האימוג'י המתאים, וכל שנותר הוא ללחוץ על הכפתור הכחול השמאלי פרסמי. כל הכבוד עדנה, ברגע זה פרסמת את הסטטוס הראשון שלך. אני מאוד שמחה שהצלחתי להדריך ולסייע, ואם יש לך שאלות אשמח לעמוד לרשותך בעתיד. המשך יום נפלא עדנה, להתראות.